מזמור נון א' למנצח מזמור לדוד. בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. חונני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך מחפש עי. הרב כבסני מעווני ומחטאתי טהרני. כפשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי. למען תצדק בדובריך תזכה ושופטיך. הן בעוון חוללתי ובחטא יחמתני אמי. הן אמת חפצת בטוחות ובסתום חוכמה תודיעני. תחטאני ואזוב ואתהר, תכבסני ומשלג אלבין. תשמיעני ססון ושמחה, תגלנה עצמות דיקית. הסתר פניך מחטאי וכל עוונותי מחה. לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליחני מלפניך, ורוח קודשך אל תיקח ממני. השיבה לי ססון ישעך, ורוח נדיבה תשמחני. הלמדה פושעים דרכך, וחטאים אליך ישובו. הצילני מדמים אלוהים, אלוהי תשועתי. תרנן לשוני צדקתך. אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. כי לא תחפוץ זבח ואתנה, עולה לא תרצה. זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. אז תחפוץ זבחי צדק עולה וחליל, אז יעלו על מזבחך פרים.